יורגו דלארס, הזמר שמכונה הקול של יוון, מופיע כאן השבוע עם התזמורת הפילהרמונית. האיש שכמה מהשירים הישראלים הכי מוכרים רשומים על שמו, ביקר בעבר בחריפות את מדיניות ישראל בשטחים. שליחנו אלעד שמחיוף פגש אותו באמסטרדם, והפעם המוזיקה הייתה במרכז. הנה הדברים. זה הולך להיות קיץ עמוס מאוד לחובבי הזמר היווני, עם מספר חסר תקדים של הופעות בישראל, כמו זו של דלארס, הקול של יוון, שאת חלק משיריו כולכם מכירים, גם אם אתם לא מודעים לזה. כאילו פוליקר, και οι συνεργάτες του, αλλά και κάποιοι άνθρωποι όπως ο Σιμών Παρνάς και η τηλεόραση παίξανε ρόλο στο να κάνουν αυτή τη μουσική μόδα. עיניים שלי, תודה ושיר השיירה הישראלים כל כך הם כולם שירים שלו וממחישים בדיוק עד כמה דלארס השפיע על המוזיקה הישראלית. הוא תמיד התקבל בארץ באהבה רבה, אבל היחסים ידעו גם מורדות, כשדלארס, פעיל זכויות אדם בולט, מתח ביקורת על ישראל. אני מו 15 חרוניה פרין, סאסס אלגה, אותי מוזיטאטה. תורה קטלבה אותי η πολιτική είναι μια όμορφη εικόνα, μια όμορφη κοπέλα, ένα όμορφο λουλούδι βουτυγμένο μέσα στην βρωμιά. Ήταν πέντε, ήταν έξι και γίνε πτά. אבל למרות הכל הוא המשיך להופיע בארץ ודיבר על אהבתו הגדולה לקהל הישראלי. I want your new CD, please. Give me your new CD. Too expensive. השבוע יקיים מופע מיוחד עם הפילהרמונית, ואיתו על הבמה זמרת יוונית ידועה נוספת, מריה פארנדורי. עבריקי גלושה, δεν είναι εύκολη. Είναι σαν ελληνικά, είναι δύσκολη. Και πάντα φοβάμαι ότι δεν τα λέω καλά, γι' αυτό αποφεύγω. It's heavy. All these things, it's very difficult. לקהל הישראלי מבטיח דלארס הופעה עם מיטב הלהיטים, וכן, גם למרות הקושי, הוא ינסה לשיר בעברית, וזה משהו שיכול לקרות רק בקשר המיוחד שבין המוזיקה היוונית לישראלית, ולא בשום מקום אחר.